ערב טוב לכולם. אני מאוד שמח היום לראות כל האנשים האלה היום פה. אני מאוד גאה בכם. אנחנו היום, זו לא ההפגנה, זה ישיבה. ההפגנה עדיין לא. זה אנחנו לא התחלנו רגע. הישיבה הזאת, שאנחנו רוצים להגיד דבר אחד. אנחנו בני אדם, ואנחנו רוצים שיתייחסו אלינו כבני אדם. מגיע לנו לחיות בכבוד. אנחנו נחיה בכבוד. אנחנו לא עובדים כמו שאומרים, ואנחנו לא מסתננים ולא מעגלי עבודה כמו שאומרים כל הזמן. אנחנו רוצים לעשות להם דבר אחד. בוא נגיד שאומרים אנחנו מעגלי עבודה מסתננים, כל המילים הרעים שאנחנו שומעים כל הזמן. אבל בסופו של דבר אנחנו בני אדם ומגיע לנו לחיות בכבוד כמו שצריך. אנחנו מגיע לנו לחיות כמו שכל אחד חי ורוצה להצליח בחיים שלו. אנחנו מחר, השיטה שלנו מתחילים אותה מפה והולכים לכיכר רבין, לא רוצים לעבוד יותר ואנחנו לא מפסיקים את המאבק הזה עד שנגיע לסוף או למצוא פתרון, לא משנה איך. אנחנו ממשיכים ולא מפסיקים. זה לא 3 ימים, מתחילים מחר ולא יודעים לסוף מתי, עד שיהיה פתרון. למעשה את המצב הזה. שמענו הרבה והגיע הזמן שנגיד מספיק, מספיק, די מספיק. אני רוצה להגיד לממשלת ישראל, וואלה אנחנו הגענו לכאן, יש לנו מלא זמן וחיכינו לרגע זה מלא שנים, מלא שנים. נתנו להם מלא הסתמנות שוואלה באמת אולי יש אופציה שנופל את הבעיה, אבל עכשיו זה לא, אנחנו לא מחכים יותר ואנחנו ממשיכים קדימה. אנחנו אם הולכים לגל הולכים כולנו ביחד, אף אחד לא נשאר פה. יהיה פתרון, כולנו פליטים. ואנחנו אם רוצים לגרש אותנו, כולנו מגרשים אותנו ביחד, 20,000, 50,000, 60,000 ביחד. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל הישראלים שמשתתפים איתנו היום בישיבה הזאת, וכל הכבוד להם, כי זה דבר, כי באמת אנחנו נגיד להם כל הכבוד מהלב שלנו, כי זה ממש נושא של אנושיות, וכל מישהו שיש לו לב טוב, הוא מכיר את זכויות האדם, הוא משתתף איתנו, ויש מחר הרבה ישראלים שעושים את העבודות שלהם. הם עובדים עבודות מאוד טובות, אבל עושים את העבודות שלהם. אנחנו ממשיכים להפגן עד שיהיה פתרון. תודה רבה לכם.